זה שנמאס לי החיים, מספיק. ישבתי איזה פעם, עזבתי את אבא שלי. עזבתי, הלכתי. ישבתי שם באיזה גבעה, ישבתי. עובר איזה גוי, ואומר לי, אני בנעליים האלה הקרועות, מה את יושבת פה? אין לי איפה ללכת. אבל תשמעי, אני יכול לקחת אותך. יש לי אחות, מעבר לויסלה, אני אקח אותך לאחות שלי. היא צריכה ילדה כזאת, למראה הפרות, לא עוזרת, את תעזרי לה. אני אעביר אותך את הויסלה, ונלך לשם. זה היה סך הכל 5 קילומטר מהעיירה שלנו, איפה שאני נולדתי. אני אקנה לך נעליים, אמרתי. אז איפה אנחנו הולכים עכשיו? אנחנו הולכים לגור הקלווריה. אמרתי, לגור הקלווריה? בסדר. קנה לי מגפי גומי. תודה. את הנעליים שלחתי זרק. וככה הגעתי לאחותו, לגויה הזאת. לגויה הזאת הייתה בת נשואה ובן שלמד בוורשה. הכפר הזה קוראים צ'פלינק, בלה אותי מאוד יפה, היא לא ידעה שאת יהודיה. לא. והוא הלך. אני נשארתי שמה, קראו להלה. שאלה אותי איך קוראים לי. היא אמרה לי שיהיה לי טוב פה, לא שאלה אותי יותר מדי. והתחלתי לעבוד. העבודה שלי הייתה לקום ב4, לבשל את תפוחי אדמה בשביל החזרים, ואחר כך יצאתי למרעה עם הפירות, וגם עזרתי בבית, עשיתי הכל. ולישון הייתי ישנה במטבח. היה מיטה מברזל, ובמיטה הזאת אני ישנתי. עוד במטבח הזה, הבן שלה היה מייצר מהסלק האדום, סמוגונקה, לא יודעת, משקה אלכוהולי. משקה אלכוהולי. איזה יום, שלב, הוא אומר לי, תגידי לי, את מתאומים? מאיפה? אני מתאומים, אבל מאיפה אתה יודע את זה? אז הוא אומר לי, דיברת מהשינה. אבל מזלי שאני דיברתי בפולנית. זה היה מזל. אז כבר גם לישון לא יכולתי. אני ישנתי, אבל פחדתי לישון. כי? להירדם לרוף לבוקר. שהוא היה עוזב, אז... כי פחדת מה? שאני אדבר, אני ידעתי יידיש, אני יכולתי לחלום גם ביידיש. אני דיברתי יידיש טוב. אז התנהגת שם כמו נוצריה? הכל, אפילו לכנסייה הלכתי. איך ידעת את התפילות? אני טיפלתי בילדים שמה, והילדים היו רוצים את הספר, ואני פחות או יותר ידעתי הכל מה שהילדים צריכים לדעת. אז גם אני ידעתי. אני הייתי בבית אנטישמי מאוד, ואני שיתפתי פעולה. לא יכולתי. לדוגמה, מה הם לקחו אותך ל... מספיק שפעם יראו ביהודים, והם אמרו, אוי, כמה שטוב, שיהיה פחות. אצלם קיבלתי קצת ביטחון, כי למעשה אני הייתי כלום. לא ידעתי אם הייתי בן אדם זקן או ילדה, לא ידעתי מה. כבר לא היה אכפת לי. מצבנו היה כל כך רע, שלא היה אכפת לי. מה הם ידעו על המשפחה שלך, על החיים שלך?
תראי, הייתי בשלויסק. זה מה שסיפרת להם. זה אני ידעתי מי השומר הזה. הוא נתן לי את סיפור כיסוי. שאני משלויסק, שם גירשו את היהודים, את הגויים, בדיוק כמו שאת היהודים, ובת זה הם נמצאים פה. אין לי אבא, אין לי אמא, זהו.